בת הזמן, ריקוד מעגל של אליהו גמליאל. מתחילים, סיכול חילוף, 2, 3, 4, פתח, סקל, חזור, חזרה. אותו דבר, אבל עם סיבוב, 5, 6, 7, 8, מים, 2, 3, 4, פתח, סקל, חזור, ו... 1, 2, סיבוב, 4, חלק שני למרכז. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. אותו דבר בסיבוב. 1, 2, 3, 1, 2, 3, סיבוב, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. כפיפה לאחור, לפנים, לאחור, והריקוד מתחיל. השמש עולה, לא לא לא, היא עולה בגללה, לא לא לא, ושוב לילה בא, לילה בא, היא רק היא הסיבה, הסיבה. היא באה לקרני סהר, ובידה הקטנה נבל פלא, השמש עולה, לא לא לא, היא עולה בגללה, לא לא לא, ושוב לילה בא, לילה בא, היא רק היא הסיבה.